הלאה לכולם, אני לא זוכר באיזה פלטפורמה, אבל מישהו שאל אותי איך זורקים מקל עם רולר. במקרה הזה יש לי פה מול 10 גרם שמתאים למשקל זריקה של המקל. אני מביא את האוסף חוט, החלק שמחזיק את החוט מול המקל, ומחזיק עם הקצה של האצבע. פותח את השפולה, ועושה את התנועה הבאה. וב-45 מעלות אני עוזב. בואו נראה את זה מרחוק יותר. זווית שנייה. זאת התנועה. בואו נראה הצלפה. זריקה שהיא לא הצלפה אלא יותר עגולה. הכי חשוב להשאיר בערך 30-40 סנטימטר מקצה המקל את הדמות